בעיר גדולה ורועשת עמד ארמון מפואר. בתוך הארמון גר מלך עשיר שאסף לעצמו כל אוצר שבעולם, זהב, כסף, אבנים טובות, אבל דבר אחד היה חסר לו, שמחה בלב. יום אחד, בעת טיולו בגני הארמון, ראה המלך ציפור קטנה ויפהפייה. נוצותיה הבריקו כיהלומים בצבעי כחול וירוק, וקולה היה נעים כלחישה מתנגנת של הרוח. המלך הושפע כל כך מיופייה, עד שהורה לעבדיו ללכוד אותה ולהביא אותה אליו. הוא בנה עבורה כלוב מזהב, משובץ באבנים יקרות, והעמיד אותו בחדרו. כל יום היה מתפאר ביופייה בפני אורחיו. ראו איזה ציפור נפלאה. אין עוד כמותה בכל העולם, והיא שלי בלבד. בכלוב היו פירות מובחרים, מים צלולים, ואפילו מראות קטנות כדי שתראה את עצמה. לכאורה לא חסר לה דבר. אבל בלילות, כששקט שרר בארמון, הציפור עמדה על המוט הקטן, הביטה החוצה לשמי הלילה החשוכים, וליבה כאב. היא זכרה את הרוח החופשית שנשאה אותה אל הערים, את צמרות העצים שבהן רקדה, ואת האוויר הפתוח. היא שרה שיר של געגוע, או אפילו שיר שנשמע שבור, עצוב. יום אחד נכנס לארמון משרת צעיר, הוא שמע את שירת הציפור, התקרב אל הכלוב ולחש, מה קרה לך ציפור קטנה? יש לך הכל, מדוע את שרה בעצב? הציפור ענתה בקול חלש, יש לי הכל, מלבד הדבר שאני צריכה באמת, חופש. המשרת הביט בה בעיניים דומות, ובלילה, כאשר לא ראה אותו איש, פתח את דלת הכלוב. הציפור יצאה בבת אחת, פרסה את כנפיה והמריאה אל השמיים. היא הסתובבה לרגע האחרון ושרה שיר חדש, שיר חופשי מלא עוצמה. השיר מילא את הארמון כולו, ומי ששמע אותו ידע בליבו שזה קול של אמת. המלך שמע את השיר, מיהר אל חדרו וראה את הכלוב ריק. לרגע הוא כעס, אבל אחר כך נאנח והבין, כל אוצר שבעולם לא שווה כלום, אם אנחנו לא נותנים מקום לחירות. מאותו יום ואילך, חדל המלך לחפש אוצרות חדשים, ובחר לחפש את חירות נפשו. לפעמים אנחנו בונים לעצמנו כלוב מזהב, עבודה יציבה, משכורת טובה. כלפי חוץ יש לנו הכל, אבל בפנים, אם איבדנו את החופש לחלום, לבחור, להיות עם המשפחה, או אפילו סתם לנשום, אז הזהב שלנו פשוט הופך לכלוב. אז אם אתה קם כל יום לעבודה שאתה שונא, אם אתה חי רק בשביל המשכורת, אולי כדאי לעצור רגע ולשאול את עצמך, האם אני חי או רק שורד בתוך כלוב נוצץ?